רואה, קיבלתי ילדים בעצם עוד למבנה, מוודא. ועוד אנשים על הכביש, שגם כן תנועה יחסית ערה. אנחנו עוזבים את המטרה הזאת, היא לא מאושרת. יש 4-5 אנשים צפונית למבנה. המטרה הזאת נמנעה בעקבות הדיווחים על ביתים מעורבים. 5 ילדים לא עוברים, נייחים ליד המבנה. חדל אש, חדל אש. זה כל זה אנשים. לאורך כל הציר יש כאן הליכה, אני מציע לחכות עם התקיפה. טוב, חדלנו את המטרה הזאת. יש אנשים, לא שיגרתי, מלא אנשים. קיבלתי, לא שיגרתי, קיבלתי. שימי לב, אנחנו, יש פה כניסה של אנשים, הרבה אנשים ברחוב, המון אנשים. רגע, יש פה הרבה ילדים, שנייה. כל עוד הם מתרחקים, אנחנו לא מבצעים על הקבוצה. 5 אנשים, יש מצב שזה ילדים, והם הולכים למגרש כדורגל הזה שנמצא פה. ילדים רצים לתוך המטרות. הוא התקבל מטרה שלישית, לא נקייה. יש קבוצה של ילדים שמשחקים כדורגל במרחק של 10 מטרים מהמטרה. קיבלתי לגבי המטרה השלישית. כנראה שאנחנו לא נתקוף אותה. אתם יכולים לחזור למטרה הראשונה. שי, אנחנו מזהים ילד אצלנו פה בתמונה. מה עשיתי? רגע, זיהיתי עם ילד? כן, 2 אפילו. אוקיי, אז בואו נעצור את זה כאן. Nein, ich bin nicht.